ברוכות הבאות לפינה שלי שבה אני מתרגמת טרנדים מפינטרסט לתוכן שיווקי שאתן לא תפספסו את המומנט. וכמובן תקבלו דוגמאות לתוכן בסוף הסרטון. אז אני מתחילה את הסדרה הזאת עם טרנד כיפי, קיצי, זוהר, והוא נקרא On the Go Glow. Glow with Skin Routine קפצו ב-216% בחיפושים של הפינטרסט. זה משהו שמדגיש מאוד את הרצון של כל בחורה להיות זוהרת, בין אם מדובר באור הפנים, בשיער, בתחושה הכללית, והכי חשוב, ההרגשה מבפנים. בדיוק בגלל זה אתן רואות את המילה הזאת מלא לאחרונה. אם מדובר בסרום לשיער שעושה גלו, אם מדובר בסרום לפנים שעושה גלו, אפילו אם מדובר במשחת שיניים שהופכת את החיוך שלנו לזוהר יותר. כל המוצרים שתיארתי עכשיו הם מוצרים אמיתיים שיצא לצלם עליהם UGC ממש בחודש האחרון, וזה רק מחזק את הטרנד של הגלו. עכשיו כשהבנו את הטרנד, בואו נדבר על הרעיונות. אם אתם מותגים, זה הזמן להדגיש את המוצרים שנותנים מראה זוהר, כיפי ומרענן. תסכימו איתי שהמראה הזוהר נותן לנו הרגשה של כאילו עכשיו חזרנו מחופשה וישנו טוב ושתינו מספיק מים. אין יותר כיף מלקבל מחמאה של יואו, איזה זוהרת את, כאילו, וואו, מה עשית? אם את יוצרת תוכן, את יכולה לצלם את שגרת היום שלך מהבוקר ועד הערב ולהראות את המוצרים שמרעננים לך את הלוק כל פעם מחדש. ואני לא מדברת רק על מוצרי ביוטי, אגב. זה יכול להיות פריט לבוש, תכשיט מסוים, תיק מסוים, ספרים, קוסמטיקאיות, כל מי שקשור לתחום הביוטי, ואני לא מדברת על מוצרים, זכיתם בגדול. תדברו על הטיפולים שלכם שיחזירו את הגלו לפנים, את הגלו לשיער, את הגלו להרגשה הכללית. אז תשתפו בדברים שעוזרים לכן להחזיר את הזוהר הפנימי וגם החיצוני אם מדובר במוצרים. אנחנו בארץ עוברים סטרס תמידי, חוסר יציבות, וזה דברים שבאמת באמת באמת חסרים לחלק מאיתנו להרגיש את הזוהר הזה. ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, שבוע הבא, על טרנד אחר לגמרי. אם אהבתם את הסרטון ולמדתם משהו חדש, שימו לייק, תגיבו ותעקבו לחלק הבא.